כאן אנחנו רואים אמבטיית פח ישנה לפני ההלבשה. לפני ההלבשה ניקח מידות מדויקות של גודלי האמבטיה והקירות על מנת לחתוך את האמבטיה החדשה. משך זמן פעולת ההלבשה הוא עד כ3 שעות, ובסיומן מתקבלת אמבטיה חדשה ואיכותית הנחתכת כעת בהתאמה מדויקת ומושלמת למידותיה של האמבטיה הישנה. לאחר החיתוך נחתוך את פתח ניקוז המים על ידי קדיחה באמצעות כלים מיוחדים המספקים שוב רמת דיוק מושלמת. כאן גם ניתן לראות את הדיוק ואת עובי האמבטיה החדשה שמתקבלת. חלק מתהליך ההתקנה הוא לוודא ליטוש והחלקת הפינות מגרדים. וכמובן עטיפת האמבטיה החדשה בנייר מסקינג טייפ. וידוא ואיתום של כל חלקי האמבטיה הישנה על ידי סיליקון ופוליאוריתן הוא חלק בלתי נפרד מאיכות ההלבשה. נתקין את האמבטיה החדשה בזהירות ובעדינות. נתקין גם את פתח הניקוז החדש. השלב הסופי הוא כמובן איתום האמבטיה בחומר סיליקוני ניטרלי ואיכותי המונע עובש. והרי לפניכם המוצר המוגמר. אמבטיה חדשה, איכותית, נקייה, בכ3 שעות.